נציב יום, כנרת בת בתיה בניה, שזכות זיכוי הרבים תעמוד לה, ושהמחלה תסתלק במהרה, ושלא תצטרך לעבור ניתוחים, אמן. ושמח ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו. אדם שחטא, מקריב קורבן, הוא צריך לסמוך ידיו על ראש העולה, ואז ונרצה לו לכפר עליו. הוא אומר בידוי דברים, ונרצה לו לכפר עליו. הרמב"ן אומר כך, ולשון ונרצה לו, יחזור אל השם הנכבד, הנזכר, שיתרצה לו בקורבן הזה לכפר עליו. אז פירוש ראשון, אומר הרמב"ן, שעל ידי הקורבן, קורבן העולה, אז השם יתרצה לו בקורבן לכפר עליו. זאת אומרת, האדם צריך כפרה על החטא שהוא עשה, ואז השם יתרצה לו. דהיינו, יהיה השלמה, ישלימו כמו שאומרים, ונרצה לו. לפי המפרשים ולפי מה שאומר פה הרמב"ן, בעצם הרי כשהוא מתוודא, אז הוא עושה תשובה ווידוי, כשהוא סומך את ידיו על ראש הפר. והתשובה והבידוי בעצם הם מחפרים. תשובה ובידוי וקבלה לעתיד לא לעשות, זה מחפר. אז למה צריך קורבן? אז מסבירים שגם כשהקדוש ברוך הוא על ידי התשובה והבידוי והקבלה לעתיד מקבל אותך ומחפר לך על עצם המעשה שעשית, אבל אתה עדיין לא רצוי לפניו, כמו לפני החטא. לפני החטא היית בשלום עם הקדוש ברוך הוא. הכל היה בסדר, אתה היית בסדר, השם איתך ודאי בסדר, הכל בסדר. באת והרמת יד נגד השם, עשית עבירה. עכשיו אתה צריך להביא גם קורבן. אבל תשובה מספקת, למה צריך להביא קורבן? בשביל ונרצה לו. כדי שתחזור לאותם יחסים בינך לבין השם כמו לפני החטא, צריך להביא קורבן. התשובה מספיקה לכאורה. אבל בשביל ונרצה לו, אומר הרמב"ן, בלשון ונרצה לו, יחזור אל השם הנכבד. לקדוש ברוך הוא, הנזכר, שיתרצה לו בקורבן הזה לכפר עליו. איזה כפרה עכשיו? לא כפרה על עצם החטא, אלא כפרה על זה שהוא קלקל את היחסים ופגע בקדוש ברוך הוא בכבודו, והוא לא כבר כמו שהיה איתו קודם, ובשביל שאתה תחזור להיות כמו שהיה קודם, אתה מביא את הכפרה. את מה? את הקורבן הזה לכפרה, כדי שיתרצה לך השם. כמו האדם שחטא לחברו, ביקש ממנו סליחה ומחילה, ויותר לא עשה כזה דבר והכל. אבל נשאר פגם בכל אופן ביחסים, כי איך עשית לי את זה וזה, נגיד שהוא מחל לו. אם אתה רוצה בכלל שלא יישאר שום רושם, אז אתה גם נותן לו דורון, מתנה. אתה נותן לו מתנה, אז זה מראה ידידות חדשה, וכאילו די, נגמר הסיפור, סגרנו את הפרק הזה. אז גם פה הקורבן בא לכפר על הזה בשביל ונרצה לו. לא לעניין הכפרה ממש, כפרה על ידי התשובה והבידוי, וקבלה לעתיד כדין תשובה. הקורבן לכפר עליו כדי שיתרצה לו בקורבן, כמו שאומרים, שיחזרו היחסים לכמו שהיו קודם. עוד דבר אומר הרמב"ן עכשיו, וזה הנקודה שעליה אנחנו עומדים עכשיו, וייתכן
כי ונרצה כינוי לחטא. לא מדבר על הקדוש ברוך הוא. ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו. החטא עצמו נרצה לו. נרצה כינוי לחטא. שנרצה לו חטאו לכפר עליו. החטא מסכים. החטא מסכים לכפר עליו. מלשון כי נרצה עוונה. כי נרצה עוונה, העוון מתרצה לך, כי נרצה עוונה. והם ירצו את עוונם. זאת אומרת, העוון ירצה בך. זאת אומרת, יתפייס איתך, ישלים איתך. העוון עצמו, החטא עצמו, הוא נרצה, הוא ישלים איתך. תכף נבין מה זה אומר. נרצה מלשון השלמה. ויתכן שהוא כעניין הראשון. כמו שהשם נרצה להשלים איתך, אחרי שאתה נותן לו את הדורון, את הקורבן הזה, בשביל להחזיר את היחסים לכמות שהיו, גם החטא עצמו, הוא נרצה להשלים איתך. מי זה החטא עצמו? מי זה? תכף נראה. אז כאילו העוון רצוי לפני השם, לא יחרפו עוד, ויתכן שהוא כמו העניין הראשון, כאילו העוון רצוי לפני השם, לא יחרפו עוד. תשמעו איך זה עובד. רואים אנחנו כאן, שכל המסע ומתן של החוטה, הוא לרצות את החטא, כי יחד עם מעשה העבירה, יחר אף החטא בו. וזהו האימה והיראה מפני האף והחמה. ובמה תהיה כפרתו לשכך את האף והחמה? זה דווקא לרצות ולפייס את חטאו. לפייס את חטאו ממש. מי זה חטאו שצריך לפייס ורצות אותו ושהוא לא יפגע בו וכו'. הרי כשהוא עושה הוא אומר את החטא, כשהוא עושה את החטא בעצם מעשה העבירה, החטא כועס עליו. מי זה? חידש לנו כאן הרמב"ן זיכרונו לברכה תורה שלמה בעבודת כפרת החטא וגילוי בסוד הקורבנות. תורה שלמה בעבודת כפרת החטא וגילוי בסוד הקורבן. אנו מורגלים תמיד לחשוב שבכל פעם כשאדם נשמע להסתת היצר ועובר עבירה, הנה יצרו מתבשם בה שאדם עשה דבר כרצונו ועשה לפניו נחת רוח. אנחנו רגילים ככה לחשוב. עכשיו נגיד זה במילים שלנו. שבכל פעם שאדם נשמע להסתת היצר ועובר עבירה, היצר מתבשם. מה זה מתבשם? בסומה. משתקר, מאושר, כמו שחרון. היצר מבסוט, ואלה, כסידרתי אותו, איך הפלתי אותו. ככה אנחנו מציירים, שהיצר מתבשם, ואלה, כושמע לי, הבן אדם עשה את מה שרציתי, וזה עושה לפני יצר הרע נחת רוח, הנה עוד אחד, מסמן וי, עוד אחד הפלתי וי, עוד אחד וי. וככה אנחנו מבינים שהיצר, וואי, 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 ככה הוא עשה לי, תראה איך הוא מבסוט, יושב פה בצד, מחייך, צוחק עליי, הפלתי אותו, ראית? וכשאדם עוסק בתשובה, עבודתו, אז אינו עם החטא, ככה אנחנו חושבים. כשאדם עושה תשובה, אין לו קשר לחטא, אין לו שום עסק עם החטא, אלא עד רבה, כשעושה תשובה, הוא עוקר אותו, שובר אותו, ומסלק ממנו את החטא. כי מה התשובה עושה?
שוברת, עוקרת ומסלקת את החטא. ככה אנחנו מבינים. אבל הרמב״ם, זכרון לך, משמיע אותנו ההפך מזה לגמרי. הוא אומר לנו שהחטא זה היצר. מה זה החטא? עשית החטא? מי עשה את זה? היצר. היצר, הוא נמסך בתוך דמך. אתה חושב שאתה עשית. לא אתה עשית. היצר, הוא השותף שלך, הוא קובע, הוא אומר, הוא... החטא הוא היצר. לא רק שאין לו, תקשיבו, לא רק שאין לו נחת רוח ממעשה העבירה של האדם, לא רק שאין לו נחת רוח מהמעשים של האדם, אלא הוא גם כועס עליו בתכלית. למה שמעת לי? אני באתי אליך כניסיון כדי שאתה תתרומם. נס, ניסיון זה נס. להרים נס, להרים דגל, להתנוסס, לעלות למעלה. כמו מדרגה. מדרגה מעכבת, אבל היא מגביעה. אני באתי בשביל להרים אותך. הרי מה זה הבחירה? שיהיה לך ניסיונות ואתה תבחר בטוב. אבל אם יהיה לך רק יצר הטוב, תמיד תבחר בטוב, אז אין בחירה. לכן עשו אותי יצר הרע, כדי שאתה תבחר בטוב. ואני הגורם להביא אותך לגן עדן. כי אם אתה מתגבר עליי, אתה זוכה לגן עדן. עכשיו מה התפקיד שלי? להביא אותך לזה. ואתה במקום לא לשמוע לי, שומע לי. אז כועס היצר הרע. למה? כי הוא לא הצליח להביא אותך למה שהשם רוצה. השם רוצה שאתה תעלה, לא תרד. אלא הוא כועס בתכלית. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בבבא בתרא תזן, במתניתא תנא, יורד ומטעה ועולה ומרגיז, נוטל רשות ונוטל נשמה. היצר הרע הוא יורד ומטעה את האדם. עשה ככה, עשה ככה. תאחר 19 דקות, תשען, תזה, אל תשמע, די, הגזמת. מה קורה מיד? ועולה ומרגיז. עולה מקטרג למעלה, תראה, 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 תראה. ונוטל רשות אומר, תוציאו לי פסק דין שאני נוטל את נשמתו. עכשיו, עכשיו אני רוצה פסק דין, גזר דין, להרוג אותו, להרוג אותו. הוא יצר הרע. הוא השטן, הוא מלאך המוות. איני יודע אם מתי הוא מטעה ומתי הוא מרגיז. ודאי כי שניהם כמעט ממש ברגע אחד, תוך כדי שזה תז, הוא למעלה כבר, אופ! כמו שכתוב בבבא בתרא, תז. עמוד תזן. מה כתוב? שהוא מטסטז, ישר, עולה למעלה, ישר. ומתוך הרוגז, מתוך הרוגז עולה ומרגיז. איך שהוא התרגז מזה ששמע לו הבן אדם, הוא עולה ומרגיז. ראיתם? הוא שמע לי במקום. לא לשמוע לי, הוא שמע לי. ונוטל רשות ונוטל נשמה. מדי פעם נותנים לו פסק על המקום. ומה הדרך היחידי להינצל? הוא רק לרצות אותו ולהשלים איתו. אתה רוצה שהוא יפסיק? אתה רוצה שיתבטל הגזר דין, הבקשות שלו, הדחופות, הדחופות להרוג אותך? תשלים איתו, תרצה אותו, תראה לו שדי, די, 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 לא שומע לך יותר, די. ואגב, כשמתבוננים בעניין של יורד ומטעה, עולה ומרגיז, וואה, איך צדק הגאון החסיד הקדוש, חובת הלבבות, רבנו בחיה, שעליו אמרו, שניים הכירו את יצר הרע על בוריו, הקדוש ברוך הוא, ובעל חובת הלבבות, רבנו בחיה. והוא כותב, ואומרו, לבש לך בגדי הידידות, יצר הרע, מתחפש לידיד שלך, די, אתה הורג את עצמך, כמה אתה מצטער על המצוות,
כמה תבלינים, כמה, תגיד, אתה הגזמת, בוא נה, מי חייב אותך בשטויות האלה? תשתחרר, עזוב אותך, לך לבית שמש, תהיה בן אדם, תרגע, זהו, אתה במנוחה עכשיו, נגמר הסיפור. הוא לובש לך בגדי הידידות, כאילו ידיד שלך. כמו המתכסה ומסתיר עצמו תחת תמונה שאינה שלו, להתנקר ולהטעות הרואים. קומדיה עושה עליך, קומדיה. וכשהוא יורד ומטעה, מציג עצמו כמו ידיד שדואג לך שאין כמוהו. בעת שבו בעת, באין כל הפסק, אפילו של כל דו, הוא כבר יור עולה ומרגיז באף ובחמה ומבקש את הנשמה. ויש עבודה גדולה לאדם. יש עבודה גדולה לאדם. מהי? לרצות אותו ולפייס אותו ולהשלים איתו. עם מי? עם מי? עם החטא! עם החטא עצמו! איך עושים את זה? איך משלימים איתו? איך מרצים אותו לאהוב אותנו? איך? איך? זה סוד הקורבנות. הסגולה שהם מקרבים את האדם לשם. כשאדם רואה מה הוא צריך לעשות, מה עושים בקורבן שהם צריכים לעשות בו, ששוחטים אותו ולוקחים את הדם והולכים למזבח ושם זורקים את זה, נותנים את זה על פינות המזבח מסביב ועושים את הכל ומנתחים אותו לאיברים ואחר כך מעלים אותם למעלה למערכה הגדולה ושם שמים את זה להישרף. הוא רואה את הכל וכל זה היה ראוי להיעשות בו כדי לכפר. אומר הרמב"ן, וכל קורבן לשון קריבה באחדות. למה זה נקרא קורבן? כי זה מקרב אותך אל השם ומאחד אותך איתו. אתה אומר, יואו, זה מה שהיה צריך, והשם הסכים לקבל תמורה בעבור הגוף שלי והנשמה שהיו צריכים פה להישרף. הרי מה יהיה בסוף אם בן אדם לא תיקן את עצמו? זה מה שיקרה לו באמת. הרי לוקחים אותו לגהנום ושם עושים לו את זה. מה שהיה אפשר לעשות פה עם קורבן, עושים בו בעצמו. ובהתקרבות לשם, כשאדם מתקרב לשם, גם החטא עושה שלום איתו. גם החטא עושה שלום איתו. עכשיו זה מסתדר מה שאומר הרמב"ן. שלשון ונרצח חוזר על השם הנכבד הנזכר, כמו שהסברנו, שיתרצה לו לחזור להיות איתו בידידות, כמו שהיה פעם. אמש היה זה מובדל ומורחק מאת השם יתברך, והיום ריע בידיד, כמו שאומר הרמב״ם בלשונו בלכות תשובה, אתמול היה כך והיום הוא כך. מה גרם? עשה תשובה, הביא את הקורבן, ונרצה לו. אבל לא רק השם נרצה לו, אלא גם החטא נרצה לו, משלים איתו. גם החטא עצמו משלים איתו. והוא העניין שאמרו חכמים זיכרונם ברכה, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אז מה זה בכל לבבך? בשני יצריך. אתה צריך לאהוב את השם בשני היצרים. יצר הרע הוא צדיק. הוא רוצה שתעלה. הוא אומר, אל תשמע לי. אני רק מבחן. אני רק ניסיון. אל תשמע לי, אני אומר לך. אל תשמע לי. אם תשמע לי, אני עולה לבקש שיהרגו אותך. אתה שומע? אל תשמע לי. ואם אתה בסוף חוזר בתשובה ומביא את הקורבן, הוא מתרצה. כתוב, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. על מי נאמר? על אברהם אבינו. יצר הרע הפך להיות אוהב שלו. יצר הרע אוהב של אברהם אבינו. יצר הרע כמו יצר הטוב. אוהב שלו.
לא אויב, אוהב. ברצות השם דרכי איש, כשאדם הולך בדרכים שהקדוש ברוך הוא רוצה בהם, גם אויביו זה השטן בחילותיו, ישלים איתו. מה זה ישלים? נרצה לו! עד שהשטן מלמד זכות על אברהם אבינו. כשהשם אומר לשטן, ראית את איוב עבדי? ואומר עליו שבחים, ירא אלוהים ושר מרע? אומר לו השטן, מה? יש לך את אברהם אבינו? איך אתה אומר על איוב? יש מישהו יותר גדול מאברהם אבינו? מלמד זכות על אברהם אבינו! מי? השטן. למה? למה? בגלל שברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. סוד האחדות והאהבה הגמורה זה שהחטא עצמו נעשה טוב ואוהב. בגדר ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישנים איתו, כמו שאמרו זכרון ברכה, שזה מדובר על יצר הרע. והעניין, כי אמנם כל החטאים, הנה לא עצם מציאות המעשה הוא החטא. כי הכל היה, הגורם למעשה של החטא, שיתהווה חטא, זה האדם בעצמו. בנטיית ליבו ומזימתו. השום הוא השם. ובראשו אשמתו לשאת פרי חטאתו. מי כועס עליו? החטא כועס עליו. והעונש הוא מזה שהוא רוגז עליו, עולה ומרגיז. הוא מתרגז החטא עצמו, והוא עולה ומרגיז. למה הלכת בעצתי? למה הלכת בעצתי? ולהינצל מהמשחית, לבוא אליו, ולגבות את דינו, אחת היא העצה. אם אתה רוצה להינצל מהמשחית, כי כשאתה עושה חטא כבר יש משחית שמקטרג ורוצה שתמות. להינצל ממנו, שלא יבוא ויגבה את הדין, יש עצה אחת. לפייס אותו. להשלים איתו. איך? ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. כי אז ירצה החטא לכפר עליו. החטא יתרצה. והזדונות יעשו לו כזכויות. אתה לקחת את העבירה והפכת אותה עכשיו למצווה. הזדונות יהפכו להיות זכויות. יוצא לנו פה דבר מדהים. שלפי הרמב"ן, החטא עצמו לא רוצה שניכשל. הוא היצר הרע. הוא לא רוצה שניכשל. הוא אומר, אני נותן לך מבחן. זה כמו מישהו שיבוא לדרשה ויגיד, רבותיי, מי שמתכוון לישון, שילך הביתה לישון. כשהוא אומר את זה, מה הוא מתכוון? שילכו לישון? או שהוא אומר להם בשביל שלא ישנו בדרשה? מה הוא מתכוון? כל מי שמתכוון לישון, שילך הביתה לישון. קמים שבעה אנשים, הולכים לישון. הוא רוצה שהם ילכו לישון? הוא רוצה שהם ישמעו את הדרשה. אבל מה הוא עורר אותם? שלא תלכו לישון. אבל מה הם? למה הם החליטו? כי הם רוצים לישון! הם רוצים לישון! הם בעצמם יצרים את החטא. הם, בראשם אשמם. זאת אומרת, הם בעצמם גרמו לעצמם. אבל,
ויצר הרע לא בא ומחייב את הבן אדם, אלא אומר לו, יום כך, מחר כך, לא יקרה כלום אם תאחר, לא יקרה כלום אם תחפף קצת. מה, אתה בסך הכל בן אדם, בוא הנה, אתה לא מלאך, אתה לא מלאך. אתה לא יכול לעמוד כל הזמן, אתה מבין על הדברים. אין. מה, אתה רוצה להגיד לי שאתה מלאך? בחייאת, נו, אתה מלאך? אתה לא מלאך, אתה בן אדם, אתה בן אדם. כן, הוא גם אומר לאנשים, אתן לכם דוגמה. תגיד, מה, אתה מלאך? כל פעם אתה יכול להסתכל בכביש, שמאלה, ימינה, שמאלה. אז פעם אחת לא תסתכל, אתה יודע, כל פעם, תתעשה כמה פעמים בחיים שלך הסתובבת, אתה יודע, אתה יכול לתקע לך ראש בסוף, מרוב סיבובים וזה. פעם אחת אל תסתכל, ופעם אחת זה עלה לו בחיים. זה מה שהוא רוצה, זה הכל פעם אחת. הוא לא רוצה יותר. אבל הוא אומר לך, הוא דואג לראש, שהראש לא יתפס, שלא יהיה לך תמין. אולי סיבוב ראש, הרחורות, מרוב שאתה כל כך חוצה כבישים. כל הזמן אתה זה. אז פעם אחת, מה יקרה? מה, אתה מלאך? אתה לא מלאך? אתה בסך הכל בן אדם. ככה הוא עושה. ואם תשן עוד 5 דקות, אז מה יקרה? ואם תאחר 5 דקות, אז מה? יגידו לך, מה קרה שחד? מה הייתי עייף? מה? מה? מה אני? בן אדם, לא? מה, בן אדם לא עייף? אני עייף. אני עשוי מחומר. אני עייף. אני עייף. כן. אבל $1,000 קמים כל יום, אתה לא עייף. אז אתה לא עייף. אתה לא עייף. אלא יצר רע, הוא מפנק אותך. הוא לובש בגדי ידידות. הוא דואג לשלום חייך. מה אתה? יותר מדי פה. מותחים אותך יותר מדי. בוא נה, אתה תקרע בסוף. אתה יודע מה שמותחים יותר מדי? בסוף הוא נקרע. הוא אומר, עדיף לך בלי להגיד, כן? בסיסמה, כן? בנוסחה מוסתרת. הוא אומר לך, עדיף שאני אקרע אותך, מה שהם אקרע אותך, למה שהדתיים אקרע אותך? אני אקרע אותך. אבל אני קורא אותך בסבבה, בכיף. יהיה לך טוב, יהיה לך נעים, תהנה בינתיים החיים. אני אקרע אותך, אבל... תראה, אתה צריך להיות קרוע בכל מקרה. רק השאלה, מי יעשה את זה? והאמת זה לא קרוע, הפוך. על פי הדת אתה נהיה גמיש, לא נקרע, הפוך. אתה רואה שאפשר למתוח אותך ולמתוח ולמתוח. אתה נהיה גמיש, אלסטי, אלסטי. אדם שמתכופף הרבה, הוא נהיה אלסטי, הוא נהיה גמיש. אדם שלא מתכופף, כי הוא אומר לו, שלא יהיה לך אחר כך בקע בגב, יהיה לך כך. אז אתה בסוף באמת יהיה לך בקע ויהיה לך כל מיני בעיות. אבל אם אתה עושה הרבה התעמלות, אתה נהיה אלסטי, אתה נהיה בלט, איש בלט. מה, זה אפשר שבן אדם ירים את הרגל מעל הראש? יש בן אדם שמסובב אותם מפה, ויש ככה, ויש כאלה מתקפלים כמו פלסטלינה. איך זה נהיה? הוא לא נקרע, הוא לא נשבר. הפוך, ככל שהוא חזר על הפעולות, אז הוא נהיה גמיש. אז אותו דבר, ככל שאדם חוזר לפעולות, הוא לא עייף, הוא נהיה יותר עירני, הוא נהיה יותר זריז, הוא נהיה יותר עובד השם, והפוך, כמה שזה, והוא רואה שעוד לא מספיק לו 24 שעות, הוא רוצה עוד, עוד להספיק, עוד להספיק, עוד להספיק, עוד, הוא מבין שלישון זה מוות, כמה שפחות לישון יותר טוב, וכמה זה, ואז הוא נהיה אלסטי, אלסטי, לא נקרע בכלל, נקרע, זה רק אצל היצר הרע. רבי חנניהו בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח, ירבו להם תורה ומצוות, שנה אמור אדוני עובד למען צדקו, יגדיל תורה וידיר.